בשיעור הקודם דיברנו על אטמה ויצ'רה או ג'ניארה ויצ'רה. שניתן לתרגם בעברית כחקירה עצמית. הנציג אולי הגדול ביותר זה היה שרי בהגוון ברמן מהרישי מתירובן מלאי, הודו. מסטר מואר ללא ספק. חקירה עצמית, אטמה ויצ'רה או ג'ניארה ויצ'רה נחשב לשביל הישיר ויותר לתודעה. מדובר בסך הכל על שאלה שהיא מופנית ישירות למודעות או לעצמיותינו. ושיש לו את היכולת להפשיט את חוסר המציאות של האגו. מפני שכל מה שאנחנו חושבים או מאמינים שאנחנו, זה אוסף של דעות של החברה. אז החקירה העצמית מביאה אותנו לחקור בה חוויה של התודעה עצמה. זה בעצם לחפש את הדעה של המודעות על עצמה. זו שאלה, מי אני? מי אני? החקירה הזו, החקירה העצמית הזו היא מובילה אותנו למסקנה שהיננו. ושאנו יודעים שהיננו. או שאנו קיימים. ושאנחנו יודעים שקיימים. כל אחד, אם תשאל אותו, האם אתה קיים? או את קיימת. כל אחד יודע שהוא קיים. בזאת לא צריך אפילו לגשת להכרה ולחשוב האם אני קיים, אם אני לא קיים. לא. זה פשוט ברור, בהיר. כן? ולא רק שאני קיים, אלא אני יודע שאני קיים. אני מודע לכך. לכן אם אנחנו רוצים להגדיר את הטבע האמיתי שלנו, היינו אומרים שמה שאנחנו באמת הוא קיום ותודעה. אנו
המודעות או התבוננות מודעת לחוויה העצומה הזו של החיים שהם ההתנסות בהכרה בגוף ובעולם. המודעות הזו שאני קיים איננה יכול לשכח, אי אפשר להתעלם ממנה, מהסיבה פשוטה שזו לא ידע נרכש או אינפורמציה, זה לא משהו שלמדנו איפשהו, שקראנו, שמישהו סיפר לנו. זאת לא חוכמה מסוימת שקיבלנו ממישהו, אלא זה עצם קיומנו. זה שאני קיים במודעות שלי לכך, זה אני. זה מה שאני. למרות זאת, הנוכחות הזו של התבוננות, הנוכחות המודעת הזאת, מתכסה באופן הדרגתי. על ידי תכונות במאפיינים שמתווספים. תכונות אלה הם אינם ביטוי קיומי של עצם התודעה, אלא נובעות משלב הרבה יותר מאוחר בתהליך של ההתגלות היקומית. שהוא מישור המחשבה או ההכרה. זאת אומרת, המאפיינים האלה או התכונות האלה שמכסים את מה שאנחנו באמת, הם מחשבה, רעיונות, תפיסות, מסקנות וכולו וכולו. התופעה הזאת מוזכרת על ידי פטנג'לי מהרישי ביוגה סוטרות שלו. בהתחלה הוא מציין שיוגה צ'יטה וריטי נירודה, פירושו של דבר יוגה או האחד, הייחוד הזה, התודעה, כן. זה בעצם הצידה של התפקוד המחשבתי. עכשיו ישנם הרבה מאוד אנשים שחושבים שבסך הכל מדובר על לעצור את החשיבה, לא לחשוב. אבל הכוונה היא קצת אחרת, כי מחשבות כשלעצמם לא מפריעות להתבוננות. אם ישנה התבוננות ומישהו אחר חושב, זה לא מפריע. מה שמפריע זה כשאתה חושב או את חושבת, פירושו של דבר שההפרעה האמיתית להתבוננות זו ההזדהות.
עם התפקוד המחשבתי. וזה יוגה צ'יטה בריטי נירודה, או יוגה קוראת, כאשר ישנה הפסקה בהזדהות עם התפקוד המחשבתי. ולכן כשאנו קופצים לסמאדי פאדה, סוטרה מספר 3, כן? ואנו קוראים תדה דרשתו סוורופה וסטהנם, אזי בד בבד עם ההפסקת התפקוד המחשבתית, ההתבוננות נחה בטבעה המקורית, או בטבעה האמיתית. פירושו של דבר, כשישנה התבוננות, ללא הזדהות עם התפקוד המחשבתי, ללא התערבות של ההכרה, של המחשבה, מה קורה? במצב כזה, ההתבוננות, המודעות, נחה שוכנת במצב המקורי. לכן, כל המאמצים להגיע למוקשה, enlightenment, הערה, הם בסך הכל צריכים להיות מכוונים להזדהות. לא לעצור את הפעילות ההכרתית, את המחשבות, אלא לא להזדהות איתם. ההזדהות זה מה שפוגע. ולכן הסוטרה אומר שכשיש התבוננות בלי התערבות של ההכרה, אז המודעות שוכנת במצב המקורי שלה. מצב של התבוננות זה מצב שאין בה הזדהות עם הפעילות המחשבתית. כל פעם, כל הזדמנות שאתה או את מתבוננת, ומה זו מדיטציה אם לא התבוננות, באותו רגע שישנה התבוננות, אין הזדהות עם התפקוד המחשבתי. ובאותו רגע שישנה הזדהות עם הפעילות המחשבתית, אין התבוננות. מצב של מוקשה, enlightenment, זה מצב של אי הזדהות. מאיה, אשליה, איגו, זה מצב של הזדהות. זה הניגוד של ההערה. וזו הקפיצה, רק שיש הזדהות יכולה להתרחש הקפיצה הקוונטית, ממה שאתה חושב שאתה למה שאתה באמת. מה שאתה חושב שאתה, זה נקרא אהנקרה. מה זה הקפיצה הזו? אנו מתייחסים הרבה פעמים לקפיצה הזאת, ממה שאתה חושב שאתה למה שאתה באמת. מה הכוונה? אם מה שאתה מזדהה, איגו, אהנקרה, אהנקרה פירושו של דבר בסנסקריט, המבצע. כי זה מרגיש את הרגשות, חושב את המחשבות, מבצע את הפעולות. מהמצב הזו של הזדהות
עם איזה רעיון אני, לקפוץ לחיות. חיות או התבוננות ממוקמת בעצמה. זו הקפיצה. הקפיצה הקוונטית. ובסוטרה הבא, סוטרה מספר 4, בסמאדי פאדה, פטנג'לי אומר, וריטי סרופיום איתרטרה, במצבים אחרים, ישנה הזדהות ברמה של התודעה עם הפעילות המחשבתית. מה זה אומר? זה אומר שבכל מצב אחר, כל מצב אחר שהיא לא התבוננות, ישנה הזדהות. התבוננות, ואם אין התבוננות, יש הזדהות עם המחשבות, עם הרעיונות, וזה הזדהות עם העבר, עם הידוע, עם הזיכרון, זה אנחנו יודעים. הזדהות עם המחשבה, פירושו של דבר, הזדהות עם מה שהיה. אתה מפסיק לחיות בהווה ורגע, וההזדהות הזו גורם לך לפעול מתוך הידוע. ואנו מדברים הרבה על הזדהות, אבל מה זו ההזדהות הזו? יש לה שם, אני. כן, אותו אני, שהמגיד ממזריץ' אומר לנו שצריך להפוך אותו לעין. שצריך למצוא בו את העין. כן. העני הזה זה השם, השם של ההזדהות. והעני הזה הוא לא יותר מאשר מחשבה. מחשבה שהיא חושבת את כל המחשבות. הרגשה שהיא עליה יושבים כל הרגשות. זה הבסיס של כל הבניין האגוי. עכשיו, בגלל שזו מחשבה, בגלל שאני מחשבה, בזו ההזדהות, בני אדם לא רק חושבים, כמו שאומר לנו רנה דקארט, באמירה המפורסמת שלו, קוכיטו ארגו סום. כן? קוכיטו ארגו סום. אני חושב, משמע אני קיים. אלא, זה יותר מדויק, מה שאומר לנו, מה שאנחנו מוציאים בכתר שם טוב, חלק א' עוד נונבב, כי במקום שאדם חושב, במחשבה, שם הוא כולו. במחשבה, שם הוא כולו. פירושו של דבר שאני, לא אני חושב, אלא אני מחשבה. אני מחשבה ואני ההזדהות ברמה של תודעה עם המחשבה, עם רעיון. אותה הזדהות יכולה להיות עם שם. אני מיכאל, אני דיוויד, אני יוסי, אני מיריאם. אני שושנה וכו'. יכולה להיות עם מקצוע, אני רופא, אני עורך דין,
אני פרופסור, אני חקלאי, צייר. הזדהות יכולה להיות עם צורה, עם גוף במקום מולדתו. אני רוסי, אני אמריקאי, הודי, צ'יליאני, וכולו. אז ההזדהות יכולה להיות עם שם, צורה, עם רעיון, עם סיפור, היסטוריה, או היסטוריה שמתלבטת לאותו שם, לאותה צורה. יכול להיות ההיסטוריה של הצורה הזו, שישנה הזדהות בה. אבל באותו רגע שישנה את ההזדהות הזו, כאני, בשלי, אתה יוצר בו זמנית את האחר, או מה שלא אני. כן? ההזדהות היא יוצרת, לא רק אותך. זו נקודה מאוד חשובה. ההזדהות לא יוצרת רק אותי, אלא יוצרת עולם ביקום שהוא לא אני. באותה מידה. בין המאפיינים והתכונות שמדביקים למה שאנחנו באמת לתודעה הטהורה, שאנחנו מוסיפים, יש את המאפיינים הרציניים ביותר. ואולי זה היסודות של העולם האשלייתי שלנו, שהם להאמין שאני יצור, מישהו, שהוא נמצא חי לתוך צורה בהכרה. כאילו שהאני שלי, ההזדהות הזו, היא חיה בתוך הצורה של הגוף, בשל ההכרה, במבנה הזה. ותבינו שכאן, עם האמונה הזאת, אנו יוצרים את כל העולם של התופעות. מה שאנו קוראים לו את המשטח הדואלית או הרלטיבית, מפני ש... אם אני מישהו, אז יש מישהו שהוא לא אני. אם אני משהו, אז יש משהו שהוא לא אני. יש יקום שהוא לא אני. ואם אני סובייקט, יש משהו שהוא אובייקט, או עולם של אובייקטים. ואז שימו לב, אני יוצר מציאות על ידי ההזדהות הזו. אני יוצר מציאות. איפה שאני כסובייקט מתבונן, תופס, מודע לאין ספור אובייקטים שהם מושא ההתבוננות, נתפסים. זה עולם הדואליות. והכל נוצר עקב אותה הזדהות. ומכאן אנו מגיעים ליקום של שלישייה. ניאטרי היודע, ניאה מושא הידיעה, וניאנם הידע. זה הידע שאנו תמיד אומרים יש הבדל בין הידע לידיעה, זו הידע. הידע שהיא בתוך העולם הדואלי, שהיא ידע של סובייקט על אובייקט. משהו שהוא לא יכול להיות.
לכן, האטמבודה בוורס, בוורס 41, הוא אומר, ניאטרי ניאיה ניאיה בדה, פרי נטמני ויתייתה, זאת אומרת, בעצמי העליון, בסלף, בעצמי, בתודעה, לא יכול להיות יודע ידיעה וידוע, או יודע ידע ומושא הידיעה. לא יכול להיות, בפני שזו האחד ללא שני. כן. זה... זה כמו להגיד, אני מתגרד או מגרד את היד, אז היד אחד זה המתגרד, יש את הגירוד ויש את ה... לא. אתה כולך דבר אחד ואתה מגרד. נקודה. אותו דבר שיש תודעה אחד, לא יכול להיות את ההפרדה הזאת בין ידיעה, יודע וידוע. אבל... אותה הזדהות ברמה של תודעה יוצרת משטח דואלית ורלטיבית. איפה שנראה איזה פירוד כביכול, פירוד שהוא אשלייתי, כן? זה גם מציין הרמב״ם במורה נבוכים, חלק ראשון פרק סמך ח', איפה שהוא מתייחס לקדוש ברוך הוא, לאלוקים, שהוא הדעה היודע והידוע, שהוא הידיעה היודע והידוע, שלושתם זה הקדוש, זה האלוקי. זאת אומרת אותו רעיון, שבמשטח המוחלט, במשטח המוחלט אין את ההפרדה הזו, של העולם הרלטיבי, שהוא תוצר של הזדהות. עכשיו, מתוך ההזדהות הזו, נולדת מה שאנו קוראים לו התפיסה הגופנית של החיים. בתפיסה הגופנית של החיים, זה לא כפי שהרבה חושבים, שזה שאני חושב שאני גוף. אני חושב שאני צ'יליאני, או שאני אמריקאי, או שאני סיני, שקוראים לי חיים, ושאני חקלאי, או שאני הצורה הזאת, או הגוף הזה. זה הרבה יותר מזה. זה אומר שאני תופס עולם של גופים, שהכל זה גוף. שאני מסוגל לתפוס אך ורק עולם אובייקטיבי, איפה ששולחן זה גוף, קאמרה זה גוף, בקבוק זה גוף, כיסא זה גוף, ולא רק זה, עצים זה גופים, בני אדם זה גופים, אני לא מסוגל לתפוס מישהו אם זה לא, זה גוף. וכך הלאה וכך הלאה, זה לא רק את עצמי. עד כדי כך שכשאני מחפש את היסודות של החיים, כן, אז אני מחפש גופים כמו אטומים, בנאוטרונים, פרוטונים, אלקטרונים, פרמיונים, עד הבוסון. מחפש את היסודות של החיים, של הקיום, כגוף. ואנחנו נכשלים. יוצר ראייה אובייקטיבית לחלוטין, של אובייקטים בלבד. ישנה את החיים של התיאורטית, את המישור התיאורטי של החיים, ויש את המישור המעשי. איפה אנחנו חיים? המישור התיאורטי הוא מישור של רעיונות, מחשבות, מסקנות, השערות.
אבל זה תיאורטי, זה לא מעשי. לעומת זאת, יש את המישור של המעשי, של, של פעולות, הליכה, אכילה, ישיבה, דיבור, כן? המישור התיאורטי הוא נחשב ש... קצת רלוונטי. אומרים תמיד, הבן אדם הזה הוא חי בעולם של חלומות, כן? כי המישור התיאורטי הוא קצת עולם של חלומות. לעומת זאת, אם אנחנו שואלים את עצמנו, איפה אנחנו רוב הזמן חיים? בעולם של המעשי, של פאקס, או בעולם של רעיונות, במחשבות, באינטרפרטציות. תתפלו לראות עד כמה החיים שלנו מתרחשות, של הרבה מאיתנו, אם לא הרוב, במישור התיאורטי הזה. בלמה? בגלל שרוב המאפיינים בתכונות שמתווספים, שאנו מקרינים על הטבע האמיתי שלנו, הם נובעים או נמשכים מתוך המחשבה. ולכן רוב המאפיינים הללו הם בסך הכל אינטרפרטציות מנטליות. רעיונות, תיאוריות, תפיסות, אמונות. מה שאני, מבחינתי מה שאני, תפיסות, רעיונות, מסקנות, אמונות. זאת אומרת שההזדהות הוא הגורם המרכזי בשכיחה של מה שאנו באמת. של הטבע האמיתית שלנו. אבל חשוב להבין שההזדהות או האשליה היא לא מכסה את התודעה כמו שבד יכולה לחסות אותי, או אנחנו רוצים לראות את הקמרה, ואז שמים פה איזה סדים, ואז לא יכולים לראות אותה. כן? כי יש כבר השואלים, אם יש את המוחלט, התודעה, אלוקים, ויש מאיה, אשליה, איך זה יכול להיות שמאיה יכולה לחסות את האלוקי, כן? זה אומר שמאיה יותר גדולה מהאלוקי. יש שואלים, במיוחד בפרסונליזם, כן? מה, כל אחד מאיתנו זה קרישנה מכוסה על ידי מאיה, אז איך זה יכול להיות? זה היה אומר שמאיה היא יותר חזקה מקרישנה. איך זה יכול להיות? טוב, בשביל זה צריך להבין ההזדהות מכסה את המודעות יותר כמו ש צורה מסוימת בתמונה, בציור, מכסה את הקמבס. יש לי קמבס, אז יש ציור שם של, לא יודע, של סוס. אז הסוס הזה, הוא מכסה את הקמבס. מפני שכשאתה מסתכל ואתה מתבונן באותו סוס, או באותו ציור, באיזה פרט בציור, הפרט הזה מושך את תשומת לבך,
עד כדי כך שאתה לא רואה את הקמבס, שוכח מהקמבס, אתה רואה את הציור, כן? זה גם יכול לקרוא עם סרט. סוס שבציור לא יכול לחסות את הקמבס. אתה לא יכול לקחת סוס ולחסות את הקמבס. כמו שאתה לא יכול לקחת סרט ולחסות את המרקע. אין דבר כזה. אבל הסרט יכול לחסות את המרקע. על ידי זה שמושך את תשומת לבך, גורם לך להזדהות עם עם הדרמה, עם העלילה, ואתה שוכח את המרקע, שוכח את הטלוויזיה, לא? אתה לא מודע, אתה בסרט. זו הדרך שההזדהות יכולה לחסות את המודעות, את ההתבוננות. כן? המודעות, העצמיות, הוא תמיד נוכח. זאת אומרת, המודעות הזו לעובדה שאני קיים, והמודעות לכך, הנוכחות המודעת הזאת, כן? תמיד קיימת. תמיד ניתנת להבחנה. מה שאנו באמת תמיד נוכח. ולכן, כשאנו שומעים את ציוץ הציפורים, אין אנו חושבים שאנחנו הציוץ של הציפורים, וגם לא הציפורים. וכשאנחנו רואים עצים יפים, או רואים שמש, שוקעת, אנחנו לרגע לא חושבים שאנחנו העצים האלה. וזה הקושי לראות את עצמנו כעצים, כציפורים. אנחנו, זה בלתי אפשרי. למה? בגלל שאנו יודעים שמה שאני באמת נוכח תמיד, כל רגע. אין שנייה שאני לא עם עצמי. הנוכחות הזאת שאני קיים, בידיעה שאני קיים, הם תמיד איתי. פתאום אני יושב, משהו חס בשלום מאיים עלינו, אנו רצים, בורחים, או מתגוננים, כי אני קיים ואני רוצה להתקיים כל רגע. זה ברור. אז לכן מה שאני, הוא חייב להיות איתי כל הזמן, והציוץ של הציפורים הוא בא והולך. אני הייתי שם לפני הציוץ של הציפורים, ואני ימשיך להיות אחרי. לכן ברור לי שהציוץ של הציפורים נתפס על ידי המודעות, אבל אני לא אותו ציוץ של הציפורים, ואני לא אותם העצים. כי הוא בא והולך. ברור לי שאני לא הציוץ של הציפורים, שהם אובייקטים, בעצים, בירח, בשולחנות, ושאני הסובייקט שתופס אותם. בגלל שאני תמיד נמצא והם באים והולכים, הם חולפים במשטח של התודעה. זו אותה סיבה שאנו יודעים שאנחנו לא הרעב, למשל. ולא העצב. ולא הכעס, בפני שאלה תחושות שמופיעות בנעלמות, שהן לא תמיד איתי. ואני יודע שאני לא הכאב ראש או כאב בטן, ואני יודע שאני לא אותו הפרעה ברגל או בשן, כי מופיעות בנעלמות, באות והולכות. ולכן ההזדהות היא עם הגוף בדרך כלל. בגלל שעם הגוף יש לנו תחושה שהוא תמיד איתנו. אבל מה שאני זה משהו שהוא תמיד איתי, שהוא לא חולף, הוא לא משתנה, הוא תמיד
נוכח, התחושה הזאת של אני קיים, במודעות לכך, בגוף יש לנו תחושה מסוימת שהוא איתנו תמיד, ושהוא לא משתנה. אבל זה רק בגלל שהשינוי שלו הוא יותר איטי. דומה לי לנר, שאנחנו מול נר עושים, מתרגלים טרטק, או נרות שבת, מסתכלים על נר, לא נראה לנו שהנר הזו משתנה. הנר לא משתנה. רק אם אנחנו יוצאים מהחדר לשעה, שעתיים וחוזרים, מסוגלים לראות שהנר הוא השתנה, הוא קטן. הנר משתנה כל רגע, אבל לאט. אז אנו לא תופסים בצורה בהירה את השינוי, בדיוק מה שקורה עם הגוף. הגוף משתנה כל רגע ורגע. רק אם אנו לא רואים אחד את השני במשך שנים, פתאום אומרים, וואו, איך השתננו? איך השתנית? אם אנחנו שמים לב, הגוף, זאת לא תחושה ישירה. שאתה הולך, או שאתה יושב, הכתפיים זאת לא תחושה ישירה. הגב זאת לא תחושה ישירה או חוויה ישירה. אם אתה עוצם עיניים ושם לב, מה אתה באמת מתנסה ישירות כגוף, אתה תראה שאם אתה הולך, אתה בסך הכל מרגיש שני לחצים על הרצפה, שאתה לא ברור אם משהו לוחץ עליהם או אתה לוחץ עליו. אתה כמעט ולא מרגיש את הגוף אם משהו לא נוגע בו, אם אתה בריא כמובן. אם אתה פותח עיניים, הראש נראה לך יותר כמו חור בחיים, ביקום. אבל אם אתה מסתכל במראה, אתה תראה שהגוף הוא אינטרפרטציה מנטלית של ידיים, רגליים, שאתה לוקח אותו ברמה של המחשבה, בהכרה שלך, לאן שאתה לא הולך. אבל אין לך כל רגע את החוויה של הכתף, של הברך, של ה... זה גם כן איזושהי אינטרפרטציה או ציור מנטלי. ואז שוב אנחנו חוזרים. גם הגוף בא והולך. הגיטה אומר לנו. הגיטה אומרת לנו. דהינוס מין יתהווה כאומרם יאובנם ג'רה תתהווה הנטרה פרפטיר דהירס תתרנה מוהיתי. שאנו עוברים מילדות לבחרות, לבגרות, לזקנה, ולאחר מכן לגוף אחר. המודעות נשארת, כמו שהתורה אומרת, ואני השם לא שיניתי. אבל הגופים עוברים. אז מה לא משתנה? הציוץ של הציפורים מופיע ונעלם, והעצים יופיעו ויעלמו. מחשבות יבואו ורעיונות וילכו, תפיסות שונות. אתה לא חושב אותו דבר בילדות או שאתה מתבגר. רגשות באות בהולכות. הגוף הולך ומשתנה. מחשבות, כפי שאמרנו, לא? מה שמודע לכך. לא סובייקט, כי סובייקט זה עדיין מישהו, אלא הסובייקטיביות שמודעת לכל השינויים הללו, שתופסת אותם,
שמסוגלת להתבונן, ההתבוננות עצמה, בכל השינויים הללו. שתמיד איתך, שתמיד נוכח. ההתבוננות הזאת שקיימת, המודעות שקיימת, ושמודעת לכך שהיא קיימת. זה מה שאתה. או כפי שהוודה אומר, תטו המעשה. כן, זה. זה מה שאתה. Thank you.